מעמד. האם חייבים לשלם לשדכן? תשובה. יש שלוש מדרגות. אם סיכמו איתו לשלם, אין שאלה בכלל. צריך לעמוד בסיכום. אפשרות שנייה, לא סיכמו, אבל יש מנהג קבוע. באותו מקום, באותו ציבור, מנהג, כידוע, בענייני ממונות, מחייב. אפשרות שלישית, לא סיכמו כלום. במקרה כזה, צריך לשלם בלבד כל סל 5,000 שקל, סך הכל 10,000 שקל. תגידו, זה הרבה? לא. נישואים בת זוג זה שווה מיליון שקל. מה זה 10,000? יש לדעת שמי שעוסק בשידוכים זה המון המון זמן, המון כאב ראש, המון התאמה, הרבה מאוד. ולא כל שידוך יוצא לפועל. יכול להיות שמתוך 20 שידוכים אחד מצליח. יוצא שבעצם התשלום הוא לא נקודתי, הוא כולנני. יש הרבה אנשים מוכנים לעסוק בשידוכים במסירות נפש, אבל הם לא יכולים. הם יכולים, מוכנים גם להפסיק את כל עבודתם. בין שזו עבודה קבועה, בין שזו עבודה מסתמנת, אני אקרא את חלטורות, מוכנים, אבל הם לא יכולים, כי זה לוקח המון זמן ושעות וכאב ראש. ולכן, כל סעד צריך לשלם 5,000 שקל. שמה תאמרו, זה הרבה. וכמה זה הולך התאונה? 10,000 שקל. 100,000 שקל. זה בדיחה. זה סכום אפסי. אז תוריד קצת בחתונה ותשלם. מי שלא יכול, מי שיש לו חתונה, אגב, על הקיר יש חתומים הרבה רבנים שצריך חתונה צנועה. מי שבאמת יש לו חתונה צנועה, כמו חבר מהשבט, שלא יהיה לו כסף ולא לבחורה, אז התחתנו במועצה הדתית, הרב של המועצה הדתית סיפר חובה בקידושין, אחר כך המועצה הדתית נתנה חדר שם, בחדר ישבנו 10 חבר'ה, קיבלנו סנדוויץ' ומיץ, וזה היה הסעודה, והנישואים החזיקו מעמד עשרות שנים. אז במצב כזה, אכן, אדם יכול לבקש פטור, לא לשלם. זה לא חייבים לתת לו, אבל יכול לבקש פטור. אבל מי שמוציא מיליונים מהחתונה על הבלים, ודאי שאין שום צידוק מוסרי, כן? הרבה פעמים השידוכים הם סתם חבר זורק איזה הצעה, לא איזה, הוא עושה אותו וגם יזורק, מספר וזהו, סתם תספר. תראה, אם הוא סתם זרק שם, אבל אנחנו שמחים שהוא זורק שם. שובר את הראש, חושב, זה, לפעמים משקיע מעט, לפעמים משקיע הרבה. אמרנו, זה סכום כוללני, אבל כמובן, אם החבר אומר לו, מה פתאום, מה פתאום, בסדר, תקנו לו מתנה. אני יודע מה, שסבב לי, זה לא עולה הרבה כסף. טוב, שאלה בית. כן? אין כמעט כבר, זה היה הרבה סלט קודם.
זה כן, בגלל שאנחנו מסבירים ששוטחנים, לא זוכר את המספרים, מצליחים, משקיעים זמן על 20 שידוחים, ורק אחד מצליח, הוא שמשלם. אמנם יש מקומות שמבקשים כסף מראש, בין שהשידוח יעלה, בין שלא יעלה. טוב, אמרנו, זה היה האפשרות הראשונה, מה שסוכם, סוכם. אבל, אז מה, אני צריך לשלם עבור 20 שלא עלו? כן, כי הוא מתאמץ, וכולו וכולו. לכן, עד רבה, אם ישלמו סכום כזה, עוד הרבה אנשים יתנדבו לעסוק בשידוחים. לא בגלל אהבת הכסף, בגלל העמל. בארץ יש 60 ריבו רווקים ורווקות. אם היו הרבה שטחנים, הם פותחים את הבעיה. ואני לא סופר את הגרושים ואת האלמנות ואת האלמנים, שזה עוד צריך לעזור. פעם הצעתי, לא זוכר למי, שיהיה שר בממשלה, שר השידוחים, ויטפל בזה. זה לא המצב שלי, ככה זה בסינגפור. סינגפור זה לא בגלל קדושת הנישואין והשכינה שורה, אלא זוג נשוי עולה פחות משני בודדים. אותה דירה, אותו תנור, אותו מקרר, וכן הלאה. בסדר. אז הצעתי וקיבלתי תמורת זה חיוך מנומס. שאלה הבאה, האם צריך לשלם למדריך חתנים? יש שלוש אפשרויות. או ש... עכשיו, במקרה שלא קבעו כלום ואין מנהג קבוע, ודאי שצריך לשלם. כי כידוע, לפי שיטות הפוסקים, המצווה היא לא רק להתחתן, אלא להישאר נשוי. זה חקיר. האם יש מצווה להתחתן, או מצווה להיות נשוי. אם יש מצווה להתחתן ולהיות נשוי, אפשר להתחתן, להתגרש. אם המצווה זה להיות נשוי ולא להתחתן, אפשר להיות נשוי בלי להתחתן, על ידי פילגש כדברי הראש, תחילת מסרת כתובות. ואנחנו אומרים, בסדר, עזוב את הפלפול, יש מצווה להיות נשוי. יש מצווה להיות נשוי באושר. ויש מצווה להיות נשוי בכשרות. בשביל זה אני צריך מדריך חתנים. אז אם החתונה עולה 100,000 שקל, צריך לשלם למדריך חתנים 100,000 שקל, כדי לא להכריע בחקירה להישאר נשוי לו. אם לא, מה צריך לשלם? הרבה אנשים מסתבכים קשות כי אין להם מדריך חתנים. והרבה אנשים שמדריך חתנים כבר אין להם כוח, זה סוחט מהם זמן וכוח ולב. לכן, גם צריך לשלם. לא יודע כמה צריך לשלם, עם 5,000, לא כל צד. גם צריך מדריכת חתנים, מדריכת קלות, וכן הלאה. הרבה פונים אליי, ואני רואה, הסתבכו קשות, גם בקשרים ביניהם, וגם בהלכות נידה, וגם, או שהחמירו יתר על המידה, או שהכירו יתר על המידה. וכל זה היה נפתר, אם היו עם קשר נכון עם מדריך חתונה. אז זהו, לא... ובחתונה לא צריך כל כך הרבה אוכל, ואולם כל כך יקר, ומה עוד יקר, ואוכל כל כך יקר. ויש לחברים, עשו חתונה על הגגות של העיר העתיקה. לא צריך אולם, לא צריך כלום, חילקו סנדוויצ'ים. בת אחת, לא זוכר, הראשונה, החתונה עלתה $10,000, החתונה, פלוס המקרר, פלוס הכל, כל צד $5,000. 25,000 שקל, 20,000 שקל. טוב, יכולתי לעמוד בזה. בת אחרת, היא עשה חתונה, בת אחת ובן אחד.
ביער, לא צריך לשלם על המקום, אוכל הביאו חברים, שולחנות הביאו חברים, כיסאות הביאו חברים, בית שימוש נייד הביאו חברים. זה דומה מה שכתוב בתורה שושבינים, בהלכה שושבינים. וכשחברים התחתנו, גם הם יביאו. כמה זה עלה להם החתונה? אפס. אבל כשאחרים מתחתנים, הם עוזרים. והחתונה חלה, זה בסדר. טוב. האם הבחורים הספרדים בישיבה צריכים ללכת עם ציציות בחוץ? האם זה נכון שכך רב ציודה אמר לבחורים הספרדים בישיבה לעשות? לא זכור לי שהרב ציודה אמר דבר כזה. בכלל הוא לא נהג לכפות. על כל פנים, בסדר של נזים זה ברור שצריך ציציות בחוץ, והמשנה ברורה כועס, אתה מחביא במכנסיים, המלך נתן לך עוד ואתה מחביא וכו' וכו'. האריז"ל אמר בפנים, תלית קטן אור פנימי בפנים, תלית גדול אור מקיף בחוץ. שגם אנשים קר להם בחורף, נושאים תלית ועל זה מעיל. ודאי שמותר, לפי אריז"ל, בחוץ. וכן, תלית קטן זה אור פנימי, בפנים. אומר המגן אברהם, תלית קטן בפנים, ציציות בחוץ. יש גם שולחים עם תלית קטן בחוץ, כדי להראות שהם, מותר. אבל לפי אריז"ל, בפנים. אם כן, אומר המגן אברהם, תלית קטן בפנים, ציציות בחוץ. השולחן ערוך פוסק ציציות בחוץ. הרמב״ם פוסק ציציות בחוץ. השולחן ערוך הוא ספרדי. גם הרמב״ם ספרדי. כי הרמב״ם אומר, מי שיש לו ציצית בביגדו, מזוזה בביתו, תפילין בראשו, לא במהרה הוא חוטא, שיש לו הרבה מזכירים, כדי להזכיר, צריך לראות. רבי אברהם בן עזרא, ספרדי, ציציות בחוץ, הוא תמה שהולכים עם תלית בתפילה, כדי לזכור את השם, ולא מחוץ לתפילה. בתפילה אני לא צריך תלית לזכור את השם, אני עובד את השם בחוץ. טוב, על כל פנים, המגן אברהם מסביר, לפי אריז"ל, ציציות בפנים. תלית קטן בפנים, ציציות בחוץ. אבל יש פוסקים ספרדים, לא כמו המגן אברהם, ציציות בפנים. יש פוסקים ספרדים, גם מקובלים. אם זה לא מקובלים, אין שאלה בכלל. רבי אריז"ל, כמו רב יעקב משה הלל, ועוד רשימה שלמה, ציציות בחוץ. מסקנה, ספרדים יעשו מה שהם רוצים. רוצים ציציות בחוץ, רוצים ציציות בפנים, מתלבטים ציציות בחוץ. מה? האם אפשר ללכת עם תלית כל היום? תלית גדול. כדי לזכור. שאלה טובה. כי אתה אומר, מי שהולך עם ציציות בפנים, של התלית הקטן, אין לו מזכירים. צריך את התלית גדול כל היום. תימנים הלכו ככה בתפילה, ולחוץ לתפילה קיפלו, שמו על הכתב, או את הציציות. כל פנים, הספרדים מכירים את הקושיה הזאת. יש סיפור בגמרא על אחד, שהוא הלך אל אישה פרוצה, והתפשט, ופתאום הציציות תפחו לו על הפנים, קם והלך. זה משל תפחו לו, לא חייב להיות זה. אלא פתאום ראה את הציציות. אז גם אם זה תחת הבגדים, זה מציל מן האבון הזה, גילוי עריות, זה גם מדרגה. אבל לא ראינו שזה נולרים תלית גדול כל היום. הרב קוק הלך עם תלית גדול כל היום.
אבל תחת המעיל. כן. יש עניין שהציציות יהיו מסודרות וישרות, או שזה לא משנה איך יהיו יכולים לרצות גם הפעולות? יכול להיות כזה מבולבל. כן. יכול להיות כזה מבולבל. צריך שהיא יפה, הידור מצווה. מצווה ציצית, הידור מצווה. לא ציציות מלוכלכות, לא ציציות שנפרמות, לא ציציות אחד גדול, אחד קצר וכו' וכו'. הידור מצווה. כמה זה עולה ציציות? 25 שקלים? אז מה? ציציות, הידור מצווה. גם תלית הידור מצווה. תלית מלוכלך, תלית קרוע, פחות כמו חולסה. טוב. המליץ ציצי. מפסקי רבין, אבל הוא לא הכריח. המליץ. אם צריך, אם כן, האם צריך לעשות התרת נדרים לפני שמוציאים? לא, בגלל שתי סיבות. אם אדם נהג חומרה, והוא רוצה לחדול, הוא צריך התרת נדרים. אבל פה הוא לא נהג חומרה. פה הוא נהג כולה. מי שרוצה לחדול כולה, לא צריך התרת נדרים. אלא אם כן נאמר, זה לא עניין של כולה וחומרה. זה חומרה וזה חומרה. זה דין וזה דין. אז יכולה צריך לעשות התרה. א', נדר זה רק אם אדם אומר, אני מקבל על עצמי זה. או אני נשבע, הוא מקבל, או נודר, או זה. זה נדר. אבל אם הוא נגרע, אחר הסביבה, אחר ההורים, זה לא נדר. הוא יכול לחדול בלי התרת נדרים. אבל מי שעשה דבר טוב פעם אחת, דבר טוב שלוש פעמים, זה נדר. או פעם אחת על דעת להמשיך, זה נדר. אז פה הסתבכנו קשות. מי לא עשה פה דבר טוב שלוש פעמים? מי שלא עשה, שיחפש שיבה אחרת. אז בזה. לכן עושים בראש השנה, יום הכיפורים, שאם עשיתי דבר טוב שלוש פעמים, או פעם אחת על דעת להמשיך, ולא אמרתי בלי נדר, אני מתנה מראש. לא חייבים לעשות את זה כל ראש השנה, אפשר לעשות פעם אחת לכל החיים, אבל עדיף פעם בשנה. דבר שלישי, זה נקרא קבלה בטעות. זאת אומרת, אם חשבתי שאני חייב לשמור שש שעות, בין בשר לחלב, פתאום התגלה לי שהמשפחה שלי הם יוצאי גרמניה ואוסטריה, המכונה יקים, שמכינים שלוש שעות. אני עושה שלוש שעות? לא ידעתי. גם מראש יש שלוש שעות. לא ידעתי. זה נקרא קבלה בטעות. ולכן אין צור לעשות התרת נדרים. אגב, יש שום, מי שמתחתנת, הדרך הנכונה זה לקבל את המנהגים של בעלה. אז יש אומרים צריך לעשות התרת נדרים. אין צורך. אחד מהיסודות הגדולים זה בגלל מי שהולך ממקום למקום. אחד הוא גר, הוא אשכנזי, הולך לגור בקהילה של ספרדים, לא לחופש, כל החיים. עכשיו הוא ספרדי. ומסכת פסחים. מקום שנהגו. הוא בכיוון השני. אז פה, זה עוד יותר. זה לא שהיא הולכת לגור בקהילה. היא הולכת לגור בבית ממש. לכן היא לא צריכה התרת נדרים. אבל כמובן, אם היא לא רוצה, לא לריב. כי הרי כל הדין הזה, של מקום שנהגו, זה כדי שלא יהיו מריבות. אחד עושה ככה, אחד עושה ככה, מתחילים לריב. אז אם אשתו אומרת לא רוצה, אני רוצה להמשיך להתפלל בסידור שלי, וכן הלאה. ואז הוא מתחיל לריב על זה, אז זה הפוך. אז אתה גורם
מה שצריך לעשות שלום, אתה גורם מחלוקת על הדברים האלה. ומעשה בבית כנסת, שכשאמרו תפילה מסוימת, חלק קמו, חלק ישבו. ורבו, הם אמרו, קום, קום, והם אמרו, שב, שב, כל שבת מריבות. בסוף כבר לא יכלו לסבול, רצו לדעת מה המנהג הקדום. שאלו את אחי זקן, שהיה עוד בייסוד בית הכנסת, אולי אתה זוכר אם עמדו או ישו? לא זוכר, אני אנסה לזכור. אחרי יום אני זוכר, רבו. טוב, קיצור, לא להריב. כן. הבא שאז כאילו, זה משפיע גם לכל הילדים של הבית. נגיד, אבל רואות שהאימא עושה ככה וככה, ואז זה דבר, כאילו, זה לא... נכון, הילדים צריכים לעשות כמו האבא. אז הילדים רואים אבא ככה, אמא ככה, אז מסבירים להם. אני מקווה שיש להם שכל. הם צריכים ללמוד חשבון, וחשבון כפל, וזה יותר מסובך. אז אני חושב, אם ברמה להבין, אמא, היא עושה, אמא, היא עשתה. היא עושה כמו שהיא עשתה פעם. כן. היא יכולה לעשות את חלק מהדברים כמו הבעלה? כן, יכולה. זה לא... עדיף הכל כמו בעלה. שלא לא לבלבל את הילדים. כן. אבל אם זה כדי שיהיה שלום, זה בעיה. האם אתיופי שמתחתן עם לבנה כמנהג אור של מי הולך הילד? האם הוא לבן או שהוא שחור? מה? ניקודים, ניקודים, ברודים, ברודים. נשאיר את זה לחוקי התורשה לקבוע, כן. מי שרוצה לשנות נוסח תפילה, או חלק מהתפילה הזאת, משנה את הנוסח, לעשות את הדברים? אדם צריך להתפלל על פי נוסח אבותיו. ואבות אבות אבותיו עד סוף כל הדורות. אם הוא עבר קהילה, לנצח, הוא עכשיו כמו הקהילה הזאת. בכל דבר. זה בעיה, צריך לקנות סידור. שנה שלמה הייתי בקהילה שהתפללו נוסח אשכנז, לא ספרד אשכנז. הייתי צריך לקנות סידור. חשבתי אולי הם ייתנו לי סידור. לך, לך תעשה דברים לשמה. לך, לך. טוב. האם מותר להעיר לאדם שלועס בקול או בפה פתוח? מצד אחד הוא יכול להיעלב, אך מצד שני זה ימנע ממנו אי נעימות בעתיד. מצווה עם אי הנעימות שיש בזה להעיר לו. כי בעתיד יספוג הרבה יותר קשה. לכן צריך להעיר לו. צריך לעשות את זה בחוכמה. זה מצוות תוכחה. למשל, אם הוא אוכל בצורה רעשנית, לא אומרים לו, אתה עושה רעש באוכל, אתה מגעיל אחד. אלא אומר, סליחה, סליחה, אני יש לי בעיה. אני רגיש, אז אתה עושה לי טובה וזה וזה. טוב, אתה לוקח אשמה על עצמו. יש עוד אנשים, הם רגישים. אין סיבה שיהיו רגישים, כי מה זה משנה אם אדם אוכל עם פה פתוח או סגור? מה היא נפקא מינה? מה זה משנה אם הוא לא עס בכל או לא בכל? מה אכפת? אלא, סליחה, אני רגיש, יש רגישים. או לומר, הקדמה, אתה רוצה לדבר איתי? כנהוג באמריקה. Do you want to talk about it? אתה רוצה לדבר איתי על זה. נכון. זה מאוד לא נעים, אבל חייבים. הרבה, אחד הולך עם חולצה, אחד הפה שלו מסריח, כי הוא לא מצרצר שיניים אף פעם.
או שהוא לא השם. לפעמים זה החניכיים שלו, שהם חולים. אז צריך לצרצר שיניים עם מלח וכו' וכו'. או לפעמים זה ריח שעולה מן המעין. זה בכלל לא השם. אבל זה לא נעים, אסור להעיר לו. אני רגיש, אני זה, אני זה. מה נעשה? במקרים כאלה, מאוד לא נעים, אבל חברים זה חברים. אפשר גם לומר לו, כשאתה מדבר אליי, אתה לא צריך להתקרב 10 סנטימטר, כאילו אתה אשתי. אפשר, זה מרחב. כשאנשים באים לדבר איתי, אני ניסוג אחרון, ניסוג אחרון, ניסוג, מגיע לקיר, מחליף כיוון, ואגב, אז לפעמים אדם הוא לא, הולך עם חולצה מלוכלכת, בגדים מלוכלכים, וכן הלאה. נכון? צריך לעשות לו טובה, להעיר לו, אבל צריך לשקול הרבה. בשביל לדעת, צריך ללמוד הלכות תוכחה בספרים, יש הרבה ספרים, או חיוג מקוצר. אם אני הייתי במצב הזה, איך הייתי רוצה שיעירו לי? זהו, זה לא מדויק, כי פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, אבל זה מקדם במידה מסוימת. אבל זה חסד גדול. אם יש דברים כאלה בהתנהגות שלו, לפעמים זה גם יתקיל אותו בשידוחים. זה, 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 תשמע, בחורות, הם כאלה, רגישות, וזה, וזה, אתה אוכל בפה פתוח, וזה, הם רגישות, וככה הם, מה נעשה? לועס בכל, אבל תגיד את זה על יד אשתך, בסדר, וזה, מה נעשה? אז כדאי, כדאי לך. צריך, מצוות תוכחה, צריך בהרבה מאוד חוכמה. אני לא מדבר פה על מי שעומד בשער ומוכיח את הקהל. ואת הכנסת הוא מוכיח מהאנשים הזה, הוא לא יכול. אז הוא יורה אל האמצע. יש אחד, זה מיותר לו, הוא נעלם, אחד זה קשה עליו, הוא נעלב, אבל מה הוא יכול לעשות? לא יכול לומר, בוא, תבוא ביחידות, תוכיח כל אחד. אז מי שעומד בשער, יש חשבון אחר לגמרי. צריך לשבור את הראש פי שניים, אבל אין ברירה. שאנשים צריך חוכמה כפולה, שאף אחד לא ייעלם. אבל זהו, זה יום אחד, הגעתי. הייתי בקיבוץ, קיבוץ מקום קדוש, אבל שמתי לב שאוכלים בסוכה, לא ישנים בסוכה. אז ביום הראשוני או משהו, סוכות, או סוכה שבת, אמרתי שלישון זה, על פי הלכה, זה יותר חשוב מלאכול, ואמרתי, אשרי מי שישן בסוכה. זה מה שאמרתי. לא אמרתי חייבים. אשרי. ראיתי סוחבים מיטות לסוכה. אם הייתם חייבים, סתום טפט, אז תמלא אתה חובתך, אבל תזכור, תזכור את האף בזה. כמובן, זה לא אני המצאתי את הלשון הזה. זה בספר הזוהר. ספר הזוהר לא כתוב. אסור לגנוב. אסור, אסור, הרבה דברים אסור. אוי לא למי שגונה. זה לא. זה. עולה כדו בספר הזו, צריך חייב לשבת בסוכה. זכאה אינו. אשרי אלה שיש בסוכה. זה. זה. זה משכנע. אשרי. או, אם תישן בסוכה. או, מה או. או, לא צריך לומר מה. טוב. מצווה מאוד מסובכת, מצוות תוכחה. גם מי שמוכיח את הילדים שלו, הוא צריך להיזהר איך הוא מוכיח אותם. כן.
כי כתוב בגמרא שאמתו של רבי החרים הבן אדם, שהוא נתן סתירה לבן שלו. הבן יחזיר לו. אז הוא מכשיל את הבן שלו בעבירה חמורה. וזה. אז אם הוא גדל, אל תרביץ לו. יכול להרביץ בחזרה. אומר ספר פלא יועץ, לא, לא גדול, בימינו גם קטן, קטן יחזיר לך. הוא לא רק יחזיר לך אם אתה נותן לו סתירה, גם אם אתה נותן לו על הראש. הוא ייתן לך על הראש חזרה. מתקדמים. אבל אני לא מסוגל, לא מסוגל? תזכור לו דירה במקום אחר. אחרי תהיו פה כל הזמן מריבות ולבונות. אז גם ילם, צריך לשקול הרבה. איך אומרים לו? סיום סיפור. היה בחור, למד באוניברסיטה, נגמר לו הכסף. אז הוא שלח מברק לאביו, אבל לא היה לו כסף למברק. אז הוא רק כתב קצר, אבא, כסף. אבא לא יודע לקרוא. שואל שכן מה כתוב פה? כתוב פה, אבא, כסף. אני לא אקבל כלום, מה? בואו חושב, מה, מה, ככה מתייחסים. הוא לא קיבל כלום. לא יודע, אולי מברק לא הגיע. מברק, אבא, כסף. שאל שכן אחר מה כתוב פה. אבא, כסף. הוא למד.